מכובדי היושב-ראש, מכובדי השר, בנוסח המקורי של הצעת חוק המואזין נכתב כי היא נועדה למנוע העברת מסרים לאומיים ומתייחס בעיקר למערכות ההגברה במסגדים. פתאום המטרה היא למנוע רעש מוזר, שקר וכזב. قد آن للظلمة أن تنجلي ويسقط الباغي ويعلو الأذان. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. אבל אני חושב שיותר מבזה את העניין שלו מאשר מבזה. תאמינו לי, כי זה מליאת הכנסת וזה לא מקום של תפילה, ולכן שימשיך על פי התקנון, הוא רשאי. הוא יותר מבזה את העניינים שלו מאשר מה שאתם חושבים. إنك لا تخلف الميعاد وليخسأ الخاسئون. תודה.